הרבה בריאות, אושר, מזל טוב שיהיה לך וגם שתצליח בלימודים. מאחלת לך הרבה הצלחה בחיים ובהכל, אביב. לניר מזל טוב, שיצליח בבר מצווה ושתמיד יהיה לו חיוך על הפנים, שיצליח בחיים טובים, שתמיד יהיה לו כיף, שמזל טוב שיר. הרבה בריאות, אושר, שמחה, מה שתרצה שיהיה לך ושתמשיך להיות בן דוד מקסים. ואהבה גד. לניר הרבה מזל טוב. מנויה. ניר היקר, אני מברך אותך בחמימות לבר מצווה שלך, שתהיה לנו בריא ותצליח. אני שקראת את ההפטרה בצורה הכי יפה שבעולם. תמשיך לשמח אותנו ושנהנה ממך. יש? כן, יש. יופי. ניר, שיהיה הרבה מזל טוב, אנחנו אוהבים אותך, תמיד היית ילד גבר כזה, עכשיו אתה כבר גבר רשמית. שיהיה הרבה מזל טוב, בריאות, אושר, אהבה. מת עליך. אבינו שמקסים, אני מברכת אותך בהגיעך למצוות, שתגדל ותפרח ותצמח רגע. החתיך, האורז, המאמין, החכם, המוצלח, האהוב שלי, הרבה מזל טוב לרגל בר המצווה שלך. אני מאחלת לך שתמשיך להצליח להיות כזה קסם של ילד בוגר, רגיש, אוהבת אותך בכל ליבי, דודה. היקר שלי, המון מזל טוב, מאחלת לך אושר, בריאות, הצלחה בחיים, אוהבת אותך איך שאתה, תמשיך להיות ילד כזה מקסים, חכם, אוהב, חברותי, בן מקסים. לא יכולתי לבקש משהו יותר טוב. שיהיה לך המון הצלחה, בריאות ואושר. אוהבת אמא. מקסים שלנו, אנחנו מאחלים, אני מאחלת לך בריאות, אושר, הצלחה, שתמשיך להיות כזה חכם. שיהיה לך יום הולדת עוד קצת זמן. תעשי מהתחילה. שלנו, אני מאחלת לך הרבה אושר ובריאות, שתצליח, שתמשיך להיות כזה חכם ואדיב ואוהב. אני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם. אוהבת אותך מיליונים. תתחיל, גאון. מה להתחיל? אתה צריך לברך אותו. נירי היקר, מת עליך כפרה. הרבה מזל טוב, אושר, בריאות, והכי חשוב, לא, תבטלי. אין לבטל, תמשיך. תבטלי, לא רוצה, תבטלי. טייק 2. התחיל אבא. נירי המקסים, אוהב אותך, תמשיך להיות ילד מושלם כמו שאתה. ותהיה מושלם עד סוף החיים. צלמי אותו גם כן. אתה כל כך יפה ומתוק. מקסימוני! ואתם צועקים ביחד מזל. מה זה אומרת המורה? 3, 4 ו...